כן, בכל מקרה, אין מה לעשות. שלום. היי. אתה הולך למטבח? לא, אני לא. כן וכן. לא, אני לא. אתה מופיע לי ברשימה, ואתה הולך למטבח. תראה לי. אתה רוצה לנהל את הרשימה במקומי? לא, לא, לא. אני הולך. נועל שחור. אתה מוצא מישהו שאתה סומך עליו, מוצא איתו מ3, אומר לו לעשות רק שחור. וואי, איך תמיד אתה יוצא? לא נורא, זה נורא, תחרות לא נורא. טוב, מה שאני עושה זה, אני אגיד למגדרית שכל ישראל ערבים זה לזה, היא תהיה ערבה על היפן ואני אהיה ערבה עליה מתישהו. אני משתמש במזרחית כדי להתנהג חלק במזרח. אני משתמש במילים כמו חיל, גבר, כל האנשים.